Shalom, מה השם? שלום גיל. גיל, בוא נעשה, בכמה אתה? 8:30, אה, אתה ממש ענק בכלל. יש לך מגן שמגניבים, ובאמת אתה מגניב. יפה. את הניסוי הבא, כולם עושים היום בבית. זה ניסוי קל, כיפי, ומעצבן את אמא. אז שווה לזכור כמה זה פשוט. גיל, תראה מה שצריך זה כוס עם שרוף. לקחתי כוס מפלסטיק וחיברתי לשרוף. גיל, תעשה ככה עם היד. מצוין, תחזיק את הכוס ותרים אותה גבוה באוויר ואנחנו נמלא את הכוס במים. אבל אתה יודע גיל, הרבה פעמים כשאני עושה את הניסוי הזה באים אליי ילדים ואומרים לי רגע, אולי זה לא מים רגילים, אולי זה מים סמים או מים מיוחדים, אז בואו נעשה בדיקה שתראה לי כולם שזה מים רגילים. עם המזרק הקטן אנחנו נוציא קצת מים מתוך הכוס, עם היד השנייה תעשה ככה, אני אשים פה טיפה קטנה של מים, ממש טיפה קטנה קטנה קטנה, ואתה תצא כדי לראות שזה מים רגילים, נכון? 3-4 וטיפ טיפה זה מים רגילים? אז תגיד להם כבר! מצוין.